היום בבוקר היה לי מצב חירום. האמת שלא כזה מצב חירום, אבל אני שונא לעשות הליכה בבוקר בלי לשמוע את הספר האהוב עליי. וקמתי בבוקר ולחרדתי, האוזניות ששרתי אותן במקום הקבוע פשוט לא היו שם. למזלי, אני תמיד חושב קדימה מה יקרה במקרה חירום שפתאום אני אצטרך משהו, ואת האוזניות הקודמות שלי הייתי מטעין אחת לכמה שבועות ושם אותן ביציאה מהבית ממש ליד המפתחות. כשלא מצאתי את האוזניות ולא רציתי להעיר את כל הבית בחיפושים, פשוט לקחתי את האוזניות הישנות שהיו טעונות. הייתי מאוד שבע רצון מהחילוץ שיצרתי לעצמי בחשיבה קדימה ויצאתי להליכה. למה אני מספר לכם את זה? כי רוב בעלי העסקים לא מתכננים את הבלתי צפוי, אלא מתכננים ובסוף לא קורה מה שהם תכננו. כמה פעמים אנחנו תכננו שזה עובד יישאר איתנו לטווח ארוך, ובסוף כשזה לא קרה והוא הלך, הלך הרבה מאוד מידע ביחד איתו. אנחנו צריכים לדעת לארגן כל הזמן כשהכל בסדר, כדי שאם יהיה משהו לא בסדר, נהיה מאורגנים גם לדבר הזה. ואני אתן לכם עוד מספר דוגמאות. בואו ניקח דוגמה נוספת. נגיד שאתם רופא שיניים או קוסמטיקאית ואתם עובדים עם שירותי סליקה. זאת אומרת שכרגע אתם לוקחים את כל התשלום מראש, ולקחתם את התשלום הזה מראש, קיבלתם את הכל במזומן, ואז פתאום מגיע קורונה ואין לכם מחירות כמה חודשים, ופתאום אין לכם בכלל תזרים מזומנים, כי מי צפה משהו כמו הקורונה. בוא נגיד שאתם לא בניתם על זה שלקוח עוגן שלכם יעזוב, אבל פשוט פיתרו את המנכ״ל ולקחו מישהו אחר במקומו, שהוא החליט, לא יודע מה קרה לו, החליט, לא יודע, לנגן על כינור או לטוס למדינה אחרת, או התגרש וכל החיים שלו השתנו. חיים שלנו שזורים ברגעים בלתי צפויים. בוא ניקח את אחד הדברים שהם הכי צפויים בעולם ואף אחד לא מתכנן אליהם, או רוב האנשים לא מתכננים אליו. אז חברים, אני אגלה לכם משהו שהולך להמם אתכם. כולכם הולכים למות. זה רק עניין של זמן. באמת, לא שבאתי לבשר פה בשורות רעות, אני חושב שכולנו יודעים את זה, אבל אף אחד מאיתנו לא יודע פשוט מתי זה יקרה. האם אתם מחר יודעים בוודאות שבן או בת הזוג שלכם, השותף שלכם, האנשים הקרובים אליכם, יכולים באמת להמשיך לנהל את העסק שלכם, והוא ימשיך להתנהל גם אם אתם לא תהיו שם? אני יכול להבטיח לכם שברוב העסקים זה פשוט לא יקרה, ואם במפתיע אחד האנשים נפטר והולך לעולמו, אין לזה המשכיות. אני אתן לכם דוגמה. אחד מהלקוחות שלווינו וצמח מאוד היה רוכב אופניים מקצועי, והרוכב אופניים הזה פשוט בוקר אחד יצא לנסיעה ונדרס, והבן שלו שלא היה בעסק בכלל ולא היה מיומן בניהול נקרא לנהל את העסק במקומו, ולצערי הרב העסק הזה נסגר תוך זמן קצר עם חובות מאוד מאוד גדולים. לצערי הרב, חברים, האוזניות שלי הם היו הדימוי. אתם צריכים לתכנן את העזיבה של העובד, לתכנן את העזיבה של הלקוח, לתכנן את המוות שלכם, לתכנן מה יקרה אם הבנק יסגור לכם את המסגרת אשראי. בעל עסק לא צריך להיות מופתע. בעל עסק צריך לעבוד בצורה מתוכננת, בעל עסק צריך לעבוד בצורה מסודרת. אתם לא מקדישים מספיק זמן לארגן את הבלתי צפוי ולכן אתם מופתעים. אני הבוקר לא הייתי מופתע מזה שלא מצאתי את האוזניות שלי. לקח לי בדיוק 10 שניות להתעשת ולהגיד, אוקיי, אני אקח את האוזניות הקודמות, אני אלך איתם, ואחר כך כשהאור, מה שנקרא, יבוא עלינו, כי אני יוצא להליכה בחושך, כשאני אחזור הבית, יהיה לי יותר קל לחפש את האוזניות שלי בלי להפריע לכל הבית. תדאגו לא להיות מופתעים ולתכנן את הכל מראש. ככה מנהלים עסק, צריך לדעת לארגן אותו, ואחר כך לטפל בו כדי שהוא יצמח כל הזמן. תקדישו זמן מועט בכל יום, קצת לארגון, כדי שאף פעם לא תהיו מופתעים. אני מקווה שהשידור הזה לא הפתיע אתכם, כי אני שולח כל בוקר את הסרטון, אבל שתדעו דרך אגב, גם לזה יש לי תוכנית גיבוי. מי שהיה אצלי פעם במשרד, יש לי עשרות סרטונים שכבר צילמתי ועוד לא העליתי, כי לפעמים ביום כמו היום, שאני לוקח את הילדים שלי לבית ספר, אני מצלם כמה סרטונים, כי מי יודע, אולי יום אחד אני לא אהיה עם האוטו שלי, כי אני בדיוק צריך להכניס אותו לטיפול ולא יהיה לי נוח לצלם. אולי לא יהיה לי מצב רוח לצלם סרטון. אולי גם זה יכול לקרות, או הטלפון שלי יתקלקל, אני לא יודע. אני אבל מתכנן את הבלתי צפוי כדי לא להיות מופתע, וכך גם אתם צריכים לעשות. אז יאללה, לכו לתכנן ולארגן, אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.